הייתה את הברר באופנוע והיא הייתה מורכבת מאחוריך, הקסדה שלה לא הייתה רכוסה, זה עבירה שהיא מסכנת חיים, זאת אומרת. זה פעם ראשונה שלו, לא מורשה. תתחיל שם רישום, אני בדרך אליך לשימוע. הראית לי הודעה שמשרד הרישוי לא רשום איזה סוג רישיון, עברת מבחן מעשי בשני לדצמבר, מעבר לזה לא ראיתי שום דבר. אני מתחילת כל המערכות המשטרתיות, רשום שיש לך רישיון A1 מ-2007, ורישיון נהיגה B כמובן, בסדר? לא פנויה, עקיפה מסוכנת בדרך לא פנויה. יש לי סמכות לפסוח את רישיון הנהיגה ל-30 יום. יש סיבה שאני לא אפסוח את רישיון הנהיגה. כל מה שאתה אומר עכשיו, אני רושם ועשוי לשמש ראיה נגדך בבית משפט. אתה מבין את העזרה? יש סיבה שאני לא אפסוח אותך ל-30 יום? כן. אני רושם. אני נהג זהיר בדרך כלל. אתה נהג חדש, אתה נהג צעיר. מה שהחוק מתיר לך זה... אתה מעל 50 מיקרוגרם, אתה נמצא על 132. אנחנו נותנים על 100, אתה 132. אתה מעל הסף. זה הרבה מעל גיל. מבחינתנו אתה שיקור. תקווה.